שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני יכול. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני מלך, אדוני מלוך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלוך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אונה אדוני יושיע. אונה אדוני יושיע. אונה יושיע. אונה אדוני יושיע. אדוני יצליחו. אונה אדוני יצליחו. אנה אדוני יצליחו. אשרי תבחר וזכור במשכן הצלחו. נסבר בטוב ביסכו כדוי שיכולך. מה אתה עושה עכשיו? חיקס או כיסא של יום? כיסא של יום? חיים כהן חורי לכיסא של יום. זה הכיסא של אליהו הנביא זכור לטוב. ושאוסו כביסי אדוני נוי. סיברתי ושאוסו אדוני נוי. ומצוויסך עשיתי אל יום מלאך הבריס. הנה איש שלך לפניך עמוד על ימיני וסומכני. סיברתי לשאוסו אדוני נוי. סוסו נויכי על אמרוסך כמו יצי שולול רוב. שולום רוב. להוי אבי סוירוסך. והן לא מי מכשוי. אשרי תבחר. וזכורי וישכון חצרך. נסבר בטוב ביסך. כדוי שיכולך. מה הם פה? מסתדר. תרים אותו, אם תרים מלמטה. תמלי? אבי הבן ויד הסנדי. ילדים, אתם צריכים ללכת מפה? ילדים. נועם. יאיר. בכוונה שמתי שם. החבר'ה שלך אינו? לא. תציין בפנים, כן? לא רואה אותם? לא. מי הבן? צער ממנו יש שליח, נעמוד לדינך, כן? אומר, הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, הלך לפניי ואהיה סומין. הנני מוכן ומזומן, מקיים מצוות עשה, וציווני, הבורא יסבור שמו למות, הנה יום אדוני אלוהינו עלינו. ניס קודש, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוות וציוונו על המילו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוות וציוונו לכניסה ובריסה של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שם שנכנס לבריתנו. ולמעשים טובים. מזל טוב. זהו, נגמר. ברוכת, נו. מכובד, הרב, ילד טוב.
ברוך השם. אמרתי, אם רוצים שיבכה, צריך לקחת מועל אחר. נו, מי המבורך מי? חכם ירא שמיים, מוצלח בכל ענייניו. טוב הרב לגדלו, לתורה, לחופה ולמעשים. אמן. קיבל עליו עוד תורה, בחג. הוא אמר לי שיוצא לכמה דקות. אני מתקשר אליו? תכן. כן. בינתיים אני אקבל ברכה. חזק מאתכם ולא תצא תקלה מתחת ידכם לעולם. מועדים לשמחה, צלוחה וברוכם, רוחנית וגשמית, שימלא השם משאמס לבכם לכם. זה הבן שלי, גם בוער. חזק מאתכם, כל הצלוחה, ברוכם. לצלוחם, צדיק. אמן, שמיים, כל הצלוחה. טוב, אני יכול לשבת, אני כבר גמרתי לעבוד. האמת שמעולם לא עולה על דעתו שיש איזה כיבוד בשביל. מחכים לך פה, הזמינו אותך לברוכה. אוקיי, הוא אמר לא לכבד אותו. תחליט. נותן כוס יין, הרב יעשה גם בורות. תמזוג לכוס יין. איפה הנוסח? אבי הבן, איפה הנוסח? אולי תיקח את הכרית שלא יתלכלך הכרית, הרב יחזיק את הילד ביד. תיקח את הכרית ואולי. לא, אבל חליפה. זה הכשר המדד? היין. מדד. כן. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידש ידיד מבטן, וחוק בשאר עושם, ושא זהב חתם, באות ברית חודש, על כן בזכר זאת אל חי חלקנו צורנו, צווה להציל ידידות שארנו משחת, למען בריתו אשר צם בבשרנו, ברוך אתה אדוני, כורת הברית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו, ויקרא שמו בישראל יהונתן בן רבי יהושע יואל הכהן. ישמח האב ביותך על הזהב, ותחל אמו בפרי בית נחם, ככתוב ישמח אביך ואמך, ותחל הולדתך, ונאמר ואמור עלייך וערך מתבוססת בדמייך. אמר לך בדמייך חיים, אמר לך בדמייך חיים. ואומר לך בדמייך חיים, ונאמר זכר לעולם בריתו דבר זוהה ללב דור, אשר קראת את אברהם ושבעתו ליצחק, יעמידה ליעקב לאחור, לישראל ברית עולם. ונאמר ויאמר אברהם את יצחק בנו בן 8 ימים, כאשר צווה אותו אלוהים. הוידו לאדוני כי טוב כי לא אלוהים חזוי. הוידו לאדוני כי טוב כי לא אלוהים חזוי. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. זה הקטן יהונתן בן יהושע יואל הכהן, גדול יהיה, כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה וחופה ולמעשים טובים בחיי אביו ואמו, בחיי הסבים והסבתות וכל המשפחה וכל הידידים, הסנדק המברך והמוהל והסנדק, שהשם ימלא כל משאלות לבכם לטובה ובגאולה קרובה, אמן כן יהיה. ברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ויברך ישראל לחנימות יהונתן בן רבי יהושע יואל הכהן, בעבור שנכנס לברית וכל הכל
מבורכים מויסוי, וכשם שנכנס לבריס, כן ייכנס לתוירו, לחופו ולמעשים טובים, ונאמר אמן. רק טוב עלינו לשבח. מה אני אגיד לך? תשמע, זה משהו. מזל טוב, שמחות. גם בכולם. ידי שמיים, שמחות. דיברת איתי, לא היה פתח, לא... נאמר ואוי אדוני נוי למלך על כל האורץ והיום הוא יהיה אדוני אחד ושמע יחד אבי הבן אבי הבן, בוא תסתכל איזה יום זה נופל לבד יפות אתה שם לו את זה מלמעלה נגד העין הרע זה, אני לא קושר אותו, אני רק מלטף אותו ראית? חר בערב בתוך האמבטיה תוריד רק את העליון הזה הבנת? אני משאיר לך פה בקטן קטן זה זה נשאר אצלך זה מלמעלה נגד העין הרע זה ודאי שיכול אם לא תוריד את זה גם תן לי טיטול חדש חשבתי לראות אנחנו מחתנים ילד שבועיים הבאים אז מחר אני לא אותו חבל על כל הדיבורים בסדרה חבל על כל הדיבורים הילד בשער הצדק שרתי שמה מי היה קבטר? דבר איתו, תפסת אותי שם שהוא מברך שאני אעיד שבירך שאני אעיד שהוא בירך זה מתחיל, אני רואה את הכיוון ואז הוא, כי זה מצלמה, היא לא בנויה לעבודות כאלה לאנשים שקופצים ממטוסים זה מצלם משהו אילן, השם יצא בלכת התורה ואילן שמיים הרב יברך אותי שאני אזכה עוד שנה גם לזכות בעזרת השם תזמין אותי בלי נדר אתה לא חייב, רק אני מזמין אתה רוצה משהו מקצועי? אמרתי לך מילה, נגמר מילה זה מילה מילה זה מילה מילה זה מילה תעשה כמוהם חביבי קח את זה זה האחרון שהייתי רוצה מה זה? תתפנה לך מחר היום? מחר? לא, לא מה יהיה בחד יש גט חייל בלימודים נחת בכל הילדים גם אתה תחלק היי שבלימודים תנתן מועד מזל טוב, שמחה אני לא יכול לדבר אני לא יכול לדבר עלייה בתהילה ויראת שמיים, פרנסה ושפע ונחת בכל הילדים. אמן. גד לחורי אברהם מנחם מים, אברהם מסיבן מרבית חכם, בן ורבית רבית, דדה. אלעזר בן ורבית רבית, כאן בית שמיים. לגדלו לטוילה, לחופה על מייטים טוילה. חיים צבי בן ורבית כלב לא במחלות. חיים בלימודים. הם לנו הולך לגדל לך בנחל לטוילה, לחופה על מייטים טוילה. קורב, לא?
דוד שלמה בן נינה. ישנו מרים מרים ודוד תלכו בקרוב נפקד בבין הקודש וחיים. אמן. תהרה אווירת שמיים. אמן. תמר בן אילנה. תמר איתמר בן אילנה. בן אילנה. תלמיד גדול ירא שמיים. האישה עליזה בתה בת חנה. רפואה שלמה טוב שר עולה. חנה בת האישה רפואה שלמה טוב שר חולי עמו ישראל השם יעריך עליהם בטוב שנותיה בנעימים. מי? פני בת חנה גם רפואה שלמה טוב שר חולי עמו ישראל. אסטריה גם רפואה שלמה טוב שר חולי עמו ישראל השם יעריך עליהם בטוב שנותיהם בנעימים. שלמה בן חנה, להצלחה, לברכה, ברוחניות ובגשמיות. ימלא השם משאלות לכם לטובה. אחד ישראל בן עליזה. עוד פעם, ישראל בן עליזה. יצליח אותך, ימלא השם כל משאלות לכם לטובה. דוד יעיל בן הדסה פרחה. השם יזם שמיים, מזל טוב על הבר מצווה. גדול ותורה ביראת שמיים. חכם ירא שמיים בעזרת השם. מזל טוב. אליהו מנחם בן עלייה. זה לקרוא לעשות. בוא נפשט את התסריט, זה פועל או לא פועל? תגיד לאיזה. לא, זה לא. נינה בקרוב את הבן זוג האמיתי שלה, מנה להקים בית. היא פשוט ש... זה מה שאנחנו גם מבקשים להגיד. לא, קצת תיזהר ילד. זה צריך לעבור? איך שאתה יודעים לעבור מפה משהו? כל הברכות. כן? יש לי את השם, לתקן, לתקן כל המידות. עכשיו בעזרת הקהל. אפשר ושמח וטוב לב, אבל לא מועיל כלום. אתה יודע, הסיפורים רבדו שם. אפשר לתת את התפילים. מה זה מצליח? כל הזמן אשתו עבדה, אני נתן כל את התפילים. ואני חתן את הבנות. לא מעט הוא הגיע ערב כזאת, הוא בא לבאר בשעה, מה קרה? הוא אומר, הנה, תשאיר אותו בזאת רוב, לא, אתה לא מבין, הנה עצמם אחד בכל יום. ומחלתי את התפילים של הסבא וקניתי את זה. אני יכול גם לראות את זה, לקחה את זה, נשכה את זה, התחיל לרקוד. אז היא אמרה, שגילה, מה אתה רוצה? הוא אומר, התפילים הפסדתי, האמרון הפסדתי. גם אפסיד את הדעת שלי, מסתגר, מה יהודי? חצבקות ונשמח. מה זה? עלייה ותהרה מיראת שמיים. נראה לי שכשמחצים על הספים, אז רואים עוד פעם. חכם ירא שמיים בעזרת השם. אני חושב שזה עלייה 15. ותהרה מיראת שמיים. עסק ולימוד, תלמד בעיון, יהיה לך המון ישו. יער בקר. חג גדולה, תגיד את המשפחה היקרה. קרן, לחזק אותה, ולתמיכה, בריאה, יחד, לעוד בנים ובנות, לגדל כל הילדים בנחת ותועילה לכל הזמן, שמחה וטוב לבך. אברהם אלחנן בן אילנה, שהשם יצליח בזכות בקרוב, בת זוג האמיתי שנזכה להקים בית. הצלחה וברכה. גדול בהקדם, יאיר השם את מזלך לטוב ויזמין לך את בת זוג האמיתי בקרוב, אמן. יצחק יוצא בן יסעה, השלמה טוב וחול ימוי.
היינו הביא מצבים. איפה מוכן? השם יגיד את מזלה לטוב, יזמין לה את הסמינר המתאים לה ללמוד בה ולגזול ולהצליח, תזכו לגדלה, לשבוילה, לחוקה, למייצים טויבים, לא נחמן. השם יזכה אותך להבין את האמת לאמיתה בתורה, הבן לאמיתה של תורה. אברהם חיים בן עדסי, את המחכה מירי שמיים. אפשר למצוא לעמוד בחר. יוסף בן ציון, השם ניתן לכל העבד הסברה, עד שמיים, תהיה ללמוד, למד, לשמאל, לעשות, להקדים, תורה וחדירה. יפוצו מעיינותיכם פוצה, תראו נחת מכל ילדים. פרט רפואה שלמה לדניאל, בן שליט חיה, יהיה בריא, בכל איברה וגידה. תראו ממנו נחת לקדושה, אמן תמיד. בעצם זה שאנחנו פה... הרב אמר מזל. זה בנים יין הרע, מי שברה. כן הגדול, יש לנו אח שנמצא בלונדון. אז קודם לאמא, נתחיל עם המקור, מי שברה חילוטי לקדושות, צרה בקדושה ולאל. כמו טוב גדל למעלה למעלה עליזה בת ימינה, שהשם יחליט שמייך בטוב, ותגן מיננו שמחה ומוצלחת, ותראה נחת מכל יוצא חלצי, כל הבנים והבנות והנכדים והנכדות והנינים, כולם זרע ברך השם, הולכים בדרך התורה, מתחדים ומצליחים בכל עניין, אמן. וכן הבן משה שמן בן עליזה. רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, יאיר השם את מזלו ויזמין לו בקרוב את הבת זוג האמיתי שלו ויזכה להקים בית נאמן בישראל ויראה נחת מכל יוצא חלצה יהודה בנימין בן עליזה, השם איתם בלבו אהבת התורה ועד שמיים יזכה לחזור בשיבה שלמה ותראו ממנו נחת בקדושה שיעלה ויצליח בדרך התורה. עובד?